אני מאוד שמח, מאוד נרגש מזה שהגעתי סוף סוף חזרה למכבי חיפה אחרי 10 שנים. אני שמח על האמון שיאנקל'ה נותן בי. ונגעת קודם בנושא הקהל, אני מניח שיגיעו הרבה אוהדים היום לקבל את הקבוצה. זה הבעת תמיכה בקבוצה כולה. ואני יודע שעם כל האהבה והרצון של האוהדים וכל מי שאכפת לו מהקבוצה, אני מחויב להעמיד שהקבוצה תיראה כמו שצריך, כמו שכולם רוצים. קבוצה מאוד מחויבת, קבוצה טובה, קבוצה שכיף לראות אותה. מכבי חיפה איתי או בלעדיי תמיד היא שואפת להשיג את כל התארים, וכמובן שגם אני אעשה הכל כדי לעמוד ביעד הזה. קודם כל אני מאוד שמח על השחקנים שנמצאים בקבוצה. יש הרבה איכות בקבוצה הזאת, הרבה שחקנים מוכשרים וטובים, וגם איתם אפשר להגיע ליעדים. מה שנכון זה שצריך אולי פה ושם חיזוקים כדי שתהיה תחרות ורוטציה יותר גדולה, וזה יקרה כמובן, אבל צריך סבלנות לזה ולא צריך למהר, אלא רק להביא משהו שהוא בטוח. אבל אני מאוד מרוצה מהסגל הקיים, ואני מאמין שעם המחויבות שתהיה בקבוצה הזאת והדרך העבודה שלי, אז אנחנו נצליח להגיע להישגים. מבחינתי גם אם יהיו רק שלושה זרים, זה גם בסדר. כי אני חושב שיש לנו הרבה ישראלים טובים, איכותיים, צעירים, מהירים, חזקים, טכניים, ברמה גבוהה. יש הרבה איכות בקבוצה הזאת, ואני לא פוסל את האפשרות הזאת. בכלל לא. ואומנם עזבו לא מעט שחקנים, אבל נשארו הרבה שחקנים טובים. אני חושב שלאור התוצאות בשנה האחרונה, אז יש איזושהי התעיה לגבי איכות ויכולת השחקנים בקבוצה. אני נמצא עם הקבוצה, אנחנו באימוני טרום העונה כבר עובדים קרוב לשלושה שבועות, ואני גם עקבתי אחרי הקבוצה בשנה שעברה, ואני לא סתם אומר לכם, יש הרבה איכות והרבה שחקנים טובים בקבוצה, ולסגל הזה צריך לצרף אולי שניים או מקסימום שלושה שחקנים, וגם לא בהכרח שהם יהיו זרים. ועם זה אנחנו נצליח להגיע למטרות, ועם זה הקבוצה תהיה מחויבת, ועם זה גם הקהל ייהנה, כי אני מאמין בשחקנים שישנם. לגבי ההצטרפות לאירופה, זה מה שקרה, ויכול להיות שזה טוב, יכול להיות שיצא מזה טוב, שההכנה היא יותר ארוכה, אבל אני חושב שזה לא היה תלוי בי, וזה מה שקרה. היה תלוי בך מאוד. כן, בסדר. הגול בדקה 90, בגמר, בסדר. זה חלק מהכדורגל, ובטח זה לא יפגע לי בהכנות. הציפיות ממנו הן יותר מאשר ממישהו אחר. למה כמו שמישהו אחר? לא, אולי עליו אתה מרחם, אתם דנים. למועדון שלנו יש דרך, ורובן ציין את זה. אנחנו בכל שנה מתחרים על כל התארים שיש, ולפעמים מצליחים לדוג איזה תואר. אז אני מקווה שגם השנה אנחנו נעשה משהו. על כל פנים, יש הרבה מאוד התלהבות, יש לא רק בצוות החדש, גם אצל השחקנים, ואני מאוד מקווה שנעמיד לרשותם את כל מה שצריך כדי להביא מעצמם שבוע שבוע, ובסופו של דבר נקווה להישגים. קודם כל, כל ההחלטות של הדרך, ההתנהלות של השחקנים, זה מטרות ייעול. ואני חושב שזה ששחקנים גרים רחוק וכל פעם צריכים לנסוע, אם תיקח תהלוך חזור, זה שעתיים וחצי, לפעמים שלוש שעות, זה לא דבר אידיאלי. גם העובדה שהם גרים לא בתוך העיר, אני חושב שיש יותר מחויבות, והם יותר נגישים גם כן, גם מבחינת אימונים אישיים, גם מבחינת טיפולים שהם צריכים. זה הרבה יותר קל שהם קרובים, מאשר לטרטר אותם לבוא שלוש שעות בשביל אימון אישי. כשהם יגורו, אותם שחקנים שאני רוצה שיגורו בחיפה, אני חושב שזה יעזור להם להתקדם, כי אני חושב ששחקנים צריכים להיות מקצוענים, וזה חלק מהמחויבות שלהם לגור בקרבת מקום למגרש האימונים. אני חושב שכשרובן היה שחקן, אז גם השחקנים
מקומיים שבאו מערים אחרות גרו בחיפה. נכון, אלון חזן, רפי כהן, יוסי בניון. זה לא דבר חדש, זה דבר ש... וזה גם עזר להם למאוד להצליח פה, ואני זוכר עוד מהתקופה שלי, לאותם שחקנים, זה עזר להם מאוד להצליח, והם באו לפה והם נשארו פה הרבה שנים, ומפה גם הם הצליחו להגיע למטרות, אם זה לקבוצות גדולות באירופה, קחו כדוגמה את יוסי בניון. גם חיים רביבו. קבוצה מחויבת, קבוצה טובה שכיף לראות אותה, אני חושב שזה אומר הרבה. אתה רוצה, אפשר לפרט את זה, אבל אני חושב שזה הדבר הכי חשוב, שתהיה מחויבת ושתהיה טובה, שתביא תוצאות גם. אם נרד לפרטים, אז גם שתהיה קבוצה מאוד התקפית, שזה למעשה מה שמאפיין את מכבי חיפה לאורך כל השנים. אלה הדברים שהכי קשה לי לדבר עליהם, כי זה התחושות האישיות. מאוד מרגש, מאוד מרגש. זה... יש רגעים שזה אני גם, זאת אומרת עכשיו, שאני אצא ויהיו עדים ויעודדו ויביאו תמיכה, לא רק בי, בכלל בקבוצה. זה, זה על סף קצת מביך אותי גם. אבל אני מאוד שמח ואני יודע בדיוק מה, כמו שאמרתי לכם גם קודם, שעם כל האהבה ועם כל הרצון של האוהדים לאורך כל השנים לראות אותי חוזר למכבי חיפה, אני יודע שאני מחויב להצליח. אני יודע שיתחילו המשחקים פה בליגה, אז אני, הקבוצה תצטרך להיראות קבוצה מאוד מחויבת, קבוצה מאוד טובה, קבוצה שכיף לראות אותה. קבוצה שהאוהדים שישבו ביציע, הסתכלו על הקבוצה, היו שמחים לראות את הנחישות במשחק, את הלחץ, את, את ההצטרפות של שחקנים מאחור. קבוצה כמו שאני יודע בדיוק מהניסיון שלי במכבי חיפה, איזה קבוצה אוהדים פה אוהבים, וכל מי שאוהב את מכבי חיפה רוצה לראות. השאלה אם אתה מוכן וערוך למקרים שיקראו לך ביציע ג' ראובן עטר הביתה, וזה יכול להגיע למרות שהתמונה שלך התנוססה פה 10 שנים וראינו אותה מכל כיוון. אני. אתה, בבקשה. כן. ראובן עטר הביתה, הוא בבית. אני מאמן כבר, אם אני לא טועה זאת, עכשיו אני אתחיל את השנה העשירית שלי, אז אתם יודעים, אין תחליף לניסיון, ואני יודע מה הלחצים. אמנם זה לא טוב, הייתה לי שנה בבית ירושלים, שמבחינת לחץ, וגם שם הייתה תקופה מסוימת שהקהל לא היה מרוצה ממני וצעק לי ללכת הביתה, ואז שם זה היה ללכת לחיפה, לחזור לחיפה, אבל ידעתי להתמודד עם זה, בסופו של דבר הייתה לי שנה מאוד מוצלחת שם. אמנם נתניה הלחץ הוא, יש שם לחץ, אבל זה לא דומה ללחץ הזה. אבל אני יודע לאן אני מגיע, אני לא בא ממקום אחר. אני פה גר בחיפה, ואני עוקב אחרי הקבוצה לאורך כל השנים. כמו שאמרתי, אין תחליף לניסיון, אני מאמן כבר, זה מתחיל את השנה העשירית שלי. יש, כמו שאמרתי קודם, יש שחקנים טובים, תהיה תחרות טובה, תהיה רוטציה כמו שצריך, והטובים יותר ישחקו באותו זמן נתון שהם יהיו.